בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים. ביד ושם, מרכז השואה העולמי בירושלים, מתקיים מפגש הנצחת השואה ברומניה. זה אירוע שנתי שמתקיים בכל 16 ביולי. האירוע התקיים בצל 7 באוקטובר 2023, תאריך מתקפת הטרור של חמאס, 80 שנה לאחר שואת היהודים שחיו בצפון טרנסילבניה במהלך מלחמת העולם השנייה, תחת הונגריה ההורטיסטית. באירוע נכחות דני דיין, נשי יד ושם, רדו יואניד, שגי רומניה בישראל, המהנדס מר יאן כהן, נציג הדורות הבאים, וכן האלופים אהרון זאבי פרקש ונועם טבעון. זרי פרחים הונחו לזכר קורבנות השואה מקהילות יהודיות שונות ברומניה, על ידי ניצולים וילדים מהדור השלישי של הקהילה, וכן הונח זר פרחים לזכר כל הנרצחים בידי חמאס ב-7 באוקטובר. האירוע כלל גם רקע מוזיקלי בביצוע הזמרת שני דלל מתיאטרון ניקונתאי. מנחה הטקס היה ערד ניר. גם אם אינם זקוקים לאשרה כניסה, החל מ-1 באוגוסט 2024, אזרחים רומנים צריכים אישור נסיעה אלקטרונית, איטייה, לפני הגעתם למדינת ישראל. את אישור הכניסה ניתן לקבל באופן אלקטרוני ועלותו היא 25 שקלים. ההליך קבלת ה-ETA זמין בכתובת wwwישראל entrypibagovil תוכנית פיילוט פועלת עד 31 ביולי 2024. ולאזרחים רומנים יש הזדמנות לבקש אישור מבלי לשלם את האגרה הנ"ל. שגרירית רומניה בישראל מזכירה שמיד עם הגעתם לישראל, על התיירים הרומנים לרשום את נוכחותם בישראל בשגרירות רומניה בתל אביב או בקונסוליה הכללית של רומניה בחיפה, בהתאם לאזור אליו הם נוסעים. מידע נוסף על תנאי הנסיעה לישראל ובמדינה עצמה, ניתן למצוא באתר משרד החוץ הרומני. לאור המצב הביטחוני בישראל, משרד החוץ הרומני ממשיך להמליץ להימנע מכל נסיעה למדינת ישראל. ב-18 ביולי, החל הציבור הישראלי לצפות במופע המכתב האבוד", אחד המחזות המפורסמים ביותר, שכתב המחזאי הרומני הדגול, יון לוקה קראג'לה, שחי בין 1852 לבין 1912. המופע התקיים על הבמה החדשה של התיאטרון ניקונתאי בתל אביב. זה מופע מומלץ ביותר על ידי איצ'רה, המכון הרומני לתרבות בתל אביב. התרגום, העיבוד והבימוי שייכים לניקונתאי ז"ל. השתתפו השחקנים אשר בית חלמי, מרטין בלומפלד, צביקה דולב, אריאלה ברונשטיין, גל ישראלי, יונתן לויטן, רועי משיח, אבנר מדואל בן יהודה, יואב סדובסקי וליאון אנונין. סופר רבי המכר הישראלי-אמריקאי הידוע טוביה טננבאום השיק בבוקרסט את הגרסה הרומנית של ספרו האחרון, חרידי, שנה בקרב החרדים. שם הספר באנגלית הוא Careful Beautys Ahead, My year is the ultra-orthodox. הספר הוא יצירה שובת לב שכבר זוכה להצלחה בינלאומית. הספר יצא לאור ברומניה בהוצאת אינטגרל. המחבר מתאר בהערה מצחיקה את יכולתו לחיות בחברה חרדית, ולוקח את הקורא למסע אנתרופולוגי יוצא דופן. הסגנון שבו מציג טוביה טננבאום את חוויותיו נחשב לישר, אכזרי ובו זמן רגשי. טוביה טננבאום מתגורג כיום בניו יורק. עכשיו, גם ברומניה לאחר טיול ברפובליקה של מולדובה, במלכולשט, פעם ישוב מסגסג ברובו היהודי. הוא יליד ישראל, מוצאו במלכולשט, מקום הלידה של אמו, ניצולת שואה, לאחר שהייתה שבויה במחנה נאצי במהלך מלחמת העולם השנייה. המחבר ביקר במקומות שבהם גרו אמו, סבו וסבתו, דודיו ודודתיו. טוביה <tubyat> טננבאום <enenbaum> הוא סופר, עיתונאי, מחזאי ובמאי, שספריו ומחזותיו תולגמו לשפות דרבות. הוא בעל תואר באומנויות ומדעים, ומייסד התיאטרון היהודי בניו יורק. מאמריו הופיעו בפרסומים חשובים ביותר במערב אירופה, ישראל וארצות הברית. <tubyat enenbaum> שני סרטים רומניים זוכי פרסים רבים נכללו במהדורה 2024 של פסטיבל הסרטים הבינלאומי בירושלים. הקרנת הסרט "אל תצפו לה יותר מדי מסוף העולם" בבימויו של רדו ג'וד, שהוא הצעת רומניה לקטגוריה הסרט הבינלאומי הטוב ביותר בטקס פרסי האוסקר לשנת 2024, תתקיים ב-19 וב-25 ביולי. הקרנת הסרט השני, שלושה קילומטרים לסוף העולם, בבימויו של עמנואל פרוו, שזכה בפרס הדקל הקווירי בפסטיבל קאן 2024, תתקיים ב-19, ב-21 וב-27 ביולי.